כשאנחנו נושמים עמוק, אנחנו מכניסים חמצן לתוך מערכת הדם. הדם הופך מודע יותר, זה אומר ה-DNA הנסתר מאיתנו, ה-Junk DNA, חושף את עצמו במערכת, ובעצם משקף לנו דברים שעד היום היו נסתרים מאיתנו. בוקר טוב, חברים יקרים. שלום, שלום, שלום. בוקר מה טוב, רוני ספיר. <laughs> מה קורה? מה <I>, שלומך? <coughs> היום אנחנו נדבר על נושא מדהים. שגילינו שנינו דרך ההתפתחות הרוחנית שלנו, והנושא הוא הנשימה שלנו כדרך ושער בעצם לנשמה. אני חושב שזה היה אולי הטריגר הראשון שלי, כאילו בהתחלה, שעשיתי איתך תרגיל של נשימות, אמרתי, שכבנו בסלון כזה, יום שישי בצהריים, לפני שהילדים מגיעים מהגנים, מהמסגרות, כן. ואז אמרת לי, בוא נעשה, בא לך לעשות איזה תרגיל נשימות כזה? ראיתי איזה מישהו ביוטיוב שמנחה, זה היה ממש מזמן. כן. אמרתי, יאללה, בוא נעשה מדיטציות, זה היה כזה משהו מאוד התחלתי כזה בשבילי, היא כבר התנסתה איזה כמה חודשים עם זה, ואז עשינו את התרגיל נשימות הזה. זו הייתה הפעם הראשונה שהרגשתי חשמל בכל הגוף, עשינו נשימות שמפרישות uh, DMT בגוף. DMT זה החומר, הכימיקל שאנחנו מרגישים, שאנחנו, שמופרש אצלנו בגוף, בזמן שאנחנו חולמים, uh, נולדים ומתים. ובזמן שינה. כן, חולמים. כן. בדיוק. זה נותן הרגשה של אופוריה בגוף, ומעבר ליכולות של הכימיקל הזה, לא, לא נפתח את זה כרגע, אבל זה, זו הייתה... הנשימה היא בעצם הפעם הראשונה שאני הבנתי שהיא כלי מטורף. ل... באמת להתפתחות רוחנית נקרא לזה, או להתפתחות אישית, עזבו רגע, התפתחות רוחנית, זו התפתחות... אישית היא גם רוחנית, אנחנו נזהרים עם מילה רוח, אבל אנחנו... רוח זה הכל. לא, כי מה הנשימה עושה? הנשימה נותנת לך פוקוס מסוים, היא מוציאה אותך מכל הבלגן בראש, והיא מכניסה אותך לפוקוס של הרגע הנוכחי. תחשבו עכשיו, רק תתרגלו רגע נשימה, אתם נושמים בצורה אינטנסיבית למשל, או שאתם רק מתרכזים בא... באוויר שנכנס ויוצא מהאף, כי אנחנו עושים את זה ר... רפלקס. נשימה נכון. זה רפלקס. נש, נש, נשימה בהגדרה לדעתי זה מידע, דאטה. אנחנו חיים בתוכנה אה, מסוימת, שבדעה הרווחת כולם קוראים לה המטריקס, המטריקס, אפשר לקרוא לזה במיליון שמות, אבל נשימה זה מידע שאנחנו מכניסים אלינו. ככל שאנחנו מצמצמים את כמות הנשימות שלנו, והנשימות הן קצרות ולא ארוכות ולא, ארוכות ולא ממלאות את כל חלל החזה. אנחנו פחות מבינים את עצמנו, פחות אה, מונעים מהמקום האמיתי שלנו, אנחנו מונעים מהישרדות, וכשאנחנו נושמים עמוק, ומולעים את כל חלל החזה, ומחזיקים את הנשימה ומודעים לה, הדאטה, המידע לגבי עצמנו ולגבי התפקיד שלנו, הופך להיות הרבה יותר בנוכחות. והקטע, כאילו, אם נקשור את זה קצת לפרטים טכניים <coughs> על הגוף שלנו, כשאנחנו נושמים, אני... אני התחלתי את הדרך הזאת, כי מאוד עניין אותי הקטע הטכני של מה קורה אצלנו בפנים, כשאנחנו עושים את כל הדברים האלה, מדיטציות, נשימות, ריכוז ברגע הנוכחי, ואז גם הכרתי, כמו שאמרתי הרבה פעמים, חפרתי קצת את ג'ו דיספנזה, את דוקטור ג'ו דיספנזה, שהוא בעצם מודד את כל מה שקורה בגוף בזמן שאנחנו עושים את הדברים האלו, הוא ממש חוקר את זה מבחינה מדעית. זאת אומרת, הוא הוציא מחקרים על הנושא הזה. אז מה שקורה, בזמן שאנחנו עושים את הנשימות האלו, יש נוזל בעמוד השדרה שלנו, שנקרא Cerebral Spinal Fluid, זה בעצם הנוזל שאמור לתת לנו את האלסטיות הזו, שבזמן שאנחנו בכל מיני תזוזות, קפיצות, פגיעות טראומה, הוא אמור להגן על עמוד השדרה, שהוא מאוד שברירי כזה. ובזמן שאנחנו, הנוזל הזה בעצם נע מתחתית עמוד השדרה לראש, ובעצם סוג של מגלשה כזו בתוך הגולגולת שלנו, ואז חוזה בחזרה. ומה שקורה ברגע, ש... ברגע שאנחנו נושמים לאט בנשימות כאלה מאוד קצרות, כמו שאנחנו עושים כשאנחנו תחת סטרס לצורך העניין, אז בעצם הנוזל הזה עולה ויורד בצורה מאוד איטית. זאת אומרת, אם ניקח מולקולה אחת בתוך הנוזל הזה ואנחנו נסתכל עליה, אתם עושים בעצם שטיפה בכל המגלשה הגדולה הזאת פעמיים ביום. כשאנחנו שמים לב לנשימה ואנחנו נושמים... ואנחנו מוציאים אוויר, אז אנחנו בעצם מזיזים, מניעים את כל הנוזל הזה בצורה הרבה יותר מהירה. אממה, מה זה מעניין כל הסיפור הזה שאני חופר לכם? למעלה, כאן בראש, יש את בלוטת האצטורבל. והנוזל הזה בעצם, אפשר, זה משהו שתרבויות עתיקות במזרח יודעות כבר הרבה, הרבה, כמה וכמה דורות, שברגע שאנחנו מניעים את הנוזל הזה, ואנחנו עושים איזשהו אקט מסוים, אז אנחנו יכולים לה, להפעיל לחץ מכני על בלוטת האצטרובל, שבלוטת האצטרובל ברגע שקורה לדבר כזה, אז היא בעצם הופכת לסוג של אנטנה ואז נוצר, נוצר שדה אלוקטומגנטי סביבנו. חפרתי קצת וקצת הרחקתי לא, ללכת עם טוב, הנושא הזה, טוב. אבל זה רק נותן לכם אינדיקציה לגבי נשימה ומה היכולת של נשימה. לגבי התפתחות שלכם, כי תחשבו שברגע שאתם עושים תרגול של נשימות, כמו שאנחנו עושים, כמו שנור עושה בתרגולים שלה במועדון לצורך העניין, או במדיטציות, ואני גם בקורס שעכשיו, שעכשיו הוצאתי, קורס איך להעיר את המאסטר הפתימי, אז תרגילי נשימות בהתכווננות מסוימת, יש, יש, אגב, יש הרבה מתרגלים של כל הנושא של נשימות, קוראים לזה ריברסינג ו... כאלה שעושים תרגולי הפרשות, נשימות להפרשת DMT, וברגע שעושים את זה, אתם בעצם מגיעים למצב שאתם מאוד מאוד מרוכזים ברגע הנוכחי, אתם מצליחים להגיע למצב שאתם מפרישים את הכימיקל הזה, שנקרא DMT, ואתם מפעילים את בלוטת האצטרובל. וזה נותן לכם סוג של התבוננות או יציאה מהגוף אפילו, של המצב הנוכחי שאתם נמצאים בו, לסיטואציה אחרת לחלוטין. אם אנחנו, על על שם, <laughs> <laughs> אם אנחנו מדברים על זה, על המקום הזה של להבין את עצמנו יותר, או לקבל ויז'ין דרך בלוטת האצטרובה, כשאנחנו נושמים עמוק, אנחנו מוסיפים חמצן בעצם לדם. לדם יש יותר חמצן לשאת. עכשיו, בדם שלנו, מן הסתם, עובר ה-DNA שלנו. ה-DNA מקבל עדכון mm -hmm. תוך כדי נשימה. זה, זה מערכת, זה מערכת לכל דבר, זה נשמע מאוד רוחני, אבל זה מערכת, אנחנו פשוט חיים בסוג של מערכת מתוחכמת מאוד. עכשיו, כשאנחנו נושמים עמוק, אנחנו מכניסים חמצן לתוך מערכת הדם, הדם הופך מודע יותר, זה אומר ה-DNA הנסתר מאיתנו, ה-Junk DNA, חושף את עצמו במערכת, ובעצם משקף לנו דברים שעד היום היו נסתרים מאיתנו עכשיו. המודעות לגבי נשימה ביום-יום, לא רק כשאנחנו עושים נשימות, היא אחד הדברים החשובים שאנחנו צריכים לשים אליו לב, ואתם יכולים לשים לכם פתקים בבית שאומרים לזכור לנשום, תעשה נשימה מעגלית, יש איזה סוג של נשימה שאני מנחה שעובדת על פי שיטת ה-3, 6 ו-9, זה שיטת האנרגיה החופשית. והשלוש, שש ותשע בעצם מחזירים לנו לגוף חמצן ודאטה ממקור גבוה יותר. והכל כאן זה כמובן המתמטיקה ומספרים, אבל כשאנחנו מכניסים לדם דאטה, ואנחנו ביום-יום עושים נשימות, סתם, לקחת נשימה ולזכור לנשום תוך כדי, ברגעים של רעיונות עבודה, בהתרגשות, ברגעים של סטרס, בכלל, בזמן שהם יושבים על המחשב, רובנו... הרבה מאיתנו עובדים על המחשב, לא זוכרים לנשום, כי כל תשומת הלב שלנו היא לא ברגע הנוכחי, היא בעבודה בתוך המחשב, לא אנחנו נותנים... לא זוכרים נוכנים, לשים תשומת לב על הנשימה ולחשום עבודה. אנחנו יושבים רוב הזמן, הפה ככה, שמות, הגב שמות, ואנחנו בעצם הופכים להיות אה, אינסטרומנט, אינסטרומנט אה, שבסך הכל אה, עובד. וכדי לא להפוך להיות האינסטרומנט הזה ולהיות אינסטרומנט שעומד, עובד בפני עצמו, אנחנו צריכים לזכור לנשום, וזה תזכורת טובה לעצמכם, לנשום. עכשיו, סתם לדוגמה. היום בבוקר, אני עושה, אני קם כל בוקר ועושה מדיטציה, אני קם בחמש ועושה מדיטציה של בין שעה לכמעט שעתיים. אני לא קמה מדיטציה עד שאני לא מרגיש את מה שאני רוצה. מאסטר. הקטע הוא, זה שלפעמים אני עושה תרגילי נשימות, אני מגוון את זה, כאילו לפעמים אני לא עושה תרגילי נשימות, אני עושה מדיטציה נקייה, מה שנקרא, ולפעמים אני נכנס למצב שאני אומר, טוב, היום אני עושה נשימות בצורה אינטנסיבית, כדי להגיע לריכוז מאוד מאוד גבוה ברגע הנוכחי. עכשיו, מה זה קשה? זה בבוקר לקום, זה כמו אתה עייף, זה עבודה, זה עבודה, זה אימון. אתה, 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 זה ממש תקום לאימון בבוקר, אבל היום החלטתי שאני עושה את זה. והיום עשיתי נשימות בערך משהו כמו עשרה דקות, רבע שעה, רבע שעה כמעט של נשימות, שזה מאוד מאוד אינטנסיבי, ממש אף, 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 להוציא מהאף ולשאוף דרך הפה, ממש נשימות אינטנסיביות, ואז באיזשהו שלב אני עוצר, מכווץ את הכל, את כל החלקים התחתונים, ומעלה את הנוזל שדיברתי עליו למעלה. כן. ואני לא עושה את זה כל יום, והיום בבוקר עשיתי את זה, אחרי בערך איזה שבועיים שלא עשיתי את זה, ואני עדיין מרגיש את ה... את החלק זרמים. הזה של הראש, את הזרמים, אני עדיין מרגיש את זה. זאת אומרת, הנוזל שבעצם שאנחנו נושמים בצורה נכונה, ולא בצורה סטרסית כזאת, שאנחנו אנחנו בעצם נושמים בצורה עמוקה <coughs> במשך כל היום, וזה אולי יהיה קצת קשה להבחין בזה, אנחנו דוחפים את כל הנוזל הזה למעלה, אנחנו מייצרים שדה, יש יותר אנרגיה במוח שלנו, שזה מה שקורה. מה שהפוך ממה שקורה ב... בחיי היום יום שאנחנו חיים בסטרס, אז כל האנרגיה יורדת לגוף שלנו, כי אנחנו לא מודעים לסיטואציה, רוב האנרגיה מרוכזת בצ'קרות התחתונות, וכשאנחנו מעלים את כל האנרגיה למוח, אנחנו חווים את מה שאני חווה כרגע עכשיו, שאני מרגיש את כל החלק העליון של הגוף שלי, הגולגולת, ממש עם כמו סוג של חשמל כזה, ומעבר לזה שהחומר הזה שמופרש בגוף שנקרא DMT, הוא... הוא נותן, לכם, הוא נותן הרגשה של אופוריה, אתם את מרגישים ממש טוב עם עצמכם. עכשיו, לנשום במהלך היום מקנה לכם בסך הכל את הדבר הכי חשוב, ריכוז ברגע הנוכחי. זה מאוד חשוב שאנחנו נהיה בתוך הרגע, רוב חלקי היום, מכיוון שאם אנחנו לא בתוך הרגע, ונניח עכשיו, תוך כדי שאני אמנוע, עכשיו, אני חושב על זה שאני צריך להביא את הבת שלי מהזה, מה, מהגן, אז אני כבר יצאתי מהרגע הנוכחי. אם אני חושב עכשיו על הפגישה הבאה שלי, או על זה שאני צריך עכשיו להכין ארוחת צהריים, אני כבר יצאתי מהלופ הנוכחי, וכבר אני נתון לאיזושהי סדרה של מחשבות, במיוחד מה שקורה היום בעולם, שכולנו... נתון למציאות. בדיוק. אני, אני בעצם... לעצב הסביבה היא זאתי שמנהלת אותי, וכשאני נושם, תחשבו, אז תנסו לנשום כמה דקות במהלך היום, וזה כמו אימון בחדר כושר, אתם פשוט תתחילו לנשום באופן אינסטינקטיבי, מאשר באופן רפלקסיבי. אתם פשוט תנשמו באופן מודע יותר. אז נשימה היא חלק מהעניין, ו ואגב, גם בקורונה, נכון, תחשבו על זה, התקופה של הקורונה, כל המסכות שיש לנו על ה... זה מכוון. הזה, זה מכוון, מכו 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 כי אנחנו ברור. בעצם, כל היקום הזה הביא לתשומת הלב על, על האזור של הנשימה שלנו. על הנשימה, כדאי שתנשמו, על אחרי החבלה, בהמשך לסרט הקודם שעשינו, באו ואמרו, חבר'ה, אתם לא נושמים, נכון, <אז> הזה שיש לנו, שאנחנו באמצע <אז> <רואים>, היום כזה, <אז> כולנו משחררים, הנחת רווחה. <אז> כשאתם עושים... כשאתם תופסים את, את עצמכם, משחררים הנחה כזאת של כאב כזה, שכולנו יש לנו איזה מדי פעם של כאילו סבל, אנחנו צריכים לתפוס את עצמנו, זה הגוף מאותת לנו ואומר, הופ הופ הופ, תעצור, קח עכשיו נשימה עמוקה. כדי להתחיל מחדש, כי היצירה שלנו לא צריכה לנבוע מהחלקים התחתונים של מרכזי האנרגיה התחתונים שמונעים מהישרדות, אנחנו צריכים להיות מונעים מהחלקים העליוניים, וזה בעצם מה שיכול לשדר ולעצב את המציאות שלנו מחדש, אם רק נלמד לנשום אחרת. אגב, יש איזה אלמנט שראיתי עיצובים מאוד יפה של שרשרת לגבר ולאישה עם מין משרוקית כזו שנושפים מתוכה אוויר. אז זה מזכיר המשרוקית כשאתה עושה, כשזה יציאה. מזכיר לך לנשום. יציאה, מזכיר לך לנשום. אחד הדברים היפים, אני לא מוצאת את זה ברשת, ראי, ראיתי את זה ואני חייבת לראות את זה שוב, משרוקית מהממת, גם זה מעוצב מאוד יפה לגבר ולאישה, זה לא עולה הרבה כסף, אני מבטיחה לעשות חיפוש, ואם אני אמצא אני אשים לכם פה לינק למטה. וזה בעצם מזכיר לנו לנשום בצורה יותר סדירה. כי כשאדם עוזב את, את העולם, מה מפסיק? הנשימה, הנש... הנשימה האחרונה, הנשימה האחרונה זה בעצם הדאטה האחרון, המידע האחרון שנתפס אצל האנושי בזמן שהוא עוזב את העולם הזה. לכן נשימה זה דבר כל כך, כל כך חשוב. ואגב, כשאנחנו עוצרים את הנשימה, אנחנו עושים ממשק לעולם המתים, כביכול. אנחנו עוצרים את הנשימה ל... טווח ארוך, מי שיכול יותר מעשר שניות מבורך, רק אל תשימו לב שאתם נמצאים תמיד כשאתם עושים נשימות ואם אתם לא עושים אה, את זה הרבה זמן, תשימו לב שאתם על משטח רך כי אתם יכולים לאבד את ההכרה. אה, לא יקרה לכם כלום, אבל תשימו לב שאין משהו חד שאתם יכולים לדפוק את הראש או משהו. אז uh, כשאנחנו בעצם נושמים, מה אתה צוחק? <laughs> כי היה לנו, אני נזכרתי בחבר, בחבר שלנו, שלנו, שעשה כן. את התרגיל נשימות הוא הזה. הוא עשה נשימות, <laughs> ו... והוא איבד את ההכרה איזה כמה פעמים. הוא איבד את ההכרה, כי הוא כל כך רצה להשיג את זה. אגב, לי לפעמים יש קטעים שאני עוצרת את הנשימה, ואני מפחדת שאני אעבד את, את ההכרה. עוצרת את הנשימה תוך כדי תרגול נשימות. כן, כן, כן. כי אני... לא אני... עוצרת את הנשימה ביום-יום, בנשימה לא, הגדולה לא, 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 תוך, תוך כדי תרגול, כי זה מוביל אותנו לעולם המתים. זה נשמע הזוי, אבל זה כאילו ה-ying וה-yאנג, יש לנו יותר גישה לעולם האחר, הנסתר, כשאנחנו עוצרים את הנשימה. וזה, אתם יכולים לחקור את זה אם ביניכם לבין עצמכם, ותעשו לעצמכם ניסוי בגוף, ותראו איך זה מביא אתכם למקום גבוה יותר, כי כשאני עוצרת את הנשימה זה כמו קסם. ולפעמים יש, יש נקודה, כשאני לא יודעת אם זה קורה לך, כשאני עוצרת את הנשימה, זה נקודה שאתה עובר של משבר. שאתה מפסיק לסבול, כי כשאתה עוצר את הנשימה, יש סבל מסוים לגוף, הגוף, הפיזי. כן, יש את הנקודה הזאת. ואז יש מין נקודה של, כזה מין היי. כן, כמו במרתון, שעוברים את ה-10-11 קילומטר, ואז... אז אני לא עשיתי אף פעם מרתון, אבל זה מין... גם אני לא. גם לא נראה לי שאני אעשה. נראה לי דבילי כל כך, כל הקטע של הריצות הארוכות האלה, אבל בסדר. נושמים, נושמים בעריצה. כן, נושמים. אז, אז הנקודה הזאת, כשעוברים אותה, זה סימן לזה שאתם עוד רגע בנקודת הערה מאוד גבוהה, רק תשימו לב לעצמכם ותהיו מודעים, אם זה too much, תקשיבו לגוף ב, במקרה הזה, כי, אה, כי זה מסוכן, אנחנו יכולים לאבד את ההכרה, אז תהיו אחראים, תעשו את זה גם בש, בשלבים. שמעבר לזה, כאילו, אנחנו, בני אדם, איבדו את הקטע הזה להבין... של מה הם בעצם היכולות הבסיסיות שלהם, כאילו, אוויר זה פאקינג בחינם. אבל אנחנו לא שמים לב, אוטוטו יתחילו לגבות על אוויר כסף, ואז אנחנו נשים לב, ואז אנחנו נגיד למה... כמו בסרט את... הלורקס, אוהב, כן, כן, בלורקס, בדיוק. כן ראש העיר, <laughs> מי שלא ראה לורקס חייב לראות את זה, זה עולם שבו מוכרים להם אוויר. ב למה äh, בקבוקים. אבל? בקבוקים. למה? כי קצרו השמידו את כל העולם זה. והורידו את כל לא, העצים. לא, השמידו את כל הצמחייה. כל הצמחייה, בדיוק. ואוהר לוקח חמצן ממקומות מסוימים ומביא להם בבקבוק, וזה לא רחוק ממה שקורה פה באנושות, עד כמה האנושות יכולה. זה סרט חינוכי מאוד. סרט הזוי. של דוקטור סוס. וואו, כן, הוא אדיר, אדיר. מי שלא ראה, הלורקס, סרט אדיר. כן, סרט מצויר לילדים, כן? זה לא מדהים, או, סרט מדהים, מבוגרים, מדהים, אבל סרט זה, מדהים. אני ראיתי את הסרט הזה כמה פעמים עם הילדים. וזה ממש המחיש לי את כל הקטע, שאנחנו אפילו לא מבינים שיש לנו את האוויר שהוא בחינם, ויש יש ליכולת שלנו לנשום בצורה מסוימת, היא יכולה להביא אותנו לרובד אחר לגמרי, מעבר לזה שהיא גם עוזרת פיזיולוגית לגוף שלנו, להתקיים ולהחלים, ול, מה שנקרא. להחלים. אם לחלים. אני עושה את התרגיל נשימות הזה, למשל, אני יכול... גם כן לנשום כמו שצריך מבחינת הגוף, גם לעזור מבחינת מחזור הדם שלי, גם להגיע לריכוז גבוה מאוד ברגע הנוכחי, גם להעלות אנרגיה למוח שלי. גם לקבל ידע, מידע, להחיות את התאים כי בעצם בגוף. ה... נכון, כי, הבלוט... כי בלוטת ההצטרובל בסיטואציות של נשימות מודרכות ונכונות, יכולה להפוך לאנטנה, ואז אנחנו בעצם יכולים לקבל... מה שנקרא דאונלואוד משדה האחד, שזה שדה אנרגיה שיש בו את כל ההסתברויות וכל המידע לגביכם וכל מה שתרצו, לא ניכנס לזה עכשיו, עשינו על כמה סרטונים. כן. ובסיטואציה הזו, כשאתם מגיעים לשלב שאתם התאמנתם על עצמכם ואתם נושמים כמו שצריך, כמו ממש באימון של חדר כושר, זה הופך להיות כישרון בתת-מודע שלכם, בדיוק כמו שלמדתם לנהוג בשיעורי נהיגה, בהתחלה הייתם על הפנים בזה. אחר כך, חוץ מאבא שלך, אבא שלך תמיד אומר שהוא היה הכי <laughs> <אחי> תותח בנהיגה. הוא <laughs> באמת תותח <אותך laughs> בנהיגה. הוא באמת תותח בנהיגה, אבל הוא <סת> תמיד הוא אומר את זה, כאילו, מי שלא נוהג, <laughs> אז הוא, <laughs> מי שלא נוהג <laughs> טוב, <או laughs> אז הוא לא יודע מה. וזה הופך להיות כישרון בתת-מודע שלכם. וברגע שאנחנו מגיעים למצב שאנחנו כן בסיטואציה הזו, בחיי היום-יום, מבחינה פיזיולוגית, ביולוגית, פנימית, אנחנו במקום אחר לגמרי, מבחינה בריאותית נקרא לזה. זה, זה מביא אתכם לרובד אחר שאתם... לא חשבתם עליו, כי אתם לא הייתם מודעים לגבי הרפלקס הזה של נשימה וכמה הוא יכול לעזור. אני רואה את זה היום. לפעמים כמו כשאנחנו מדברים על לוטת האיצטרובל ועל נוזל עמוד שדרה ועל הפתיחה הזאת שיש לנו בגוף. ועל לוטת האיצטרובל היא סוג של דמיינו לוחות סולאריים שיש לנו מהשמש. כשהלוחות סולאריים... הקרינים, אז יש יותר אור, נכון? שהם בזווית בז, בז, עם השמש, כן. נכון? Mm -hmm. אז על בלוטת האצטרובל, אם אנחנו מדברים על אצטרובל, יש מלא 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 לוחות שהם מרכיבים, היא סוג של אצטרובל, לכן האפיפיור גם מחזיק מוט עם בלוטת האצטרובל, לכן יש הרבה אלמנטים בתרבויות העתיקות של הדבר הזה. תבינו שהבלוטה הזו היא בגודל של גריר של אורז. כן, זה פיצי. היא פיצית, שמסביבה יש קריסטלים, קריסטלים, מיקרו-קריסטלים, קטנים, קטנים, קטנים. זה קטנים, מוכח, הם יכולים לבדוק אותנו. מיקרו-קריסטלים, שברגע שאנחנו, מה שאני עושה, ברגע שאנחנו נושמים בצורה אינטנסיבית, ואז מכווצים ולוחצים את הנוזל הזה של עמוד השדרה למעלה, אז... הם זזים, הם, יש תזוזה. בדיוק, צוזה. הם, הם, הם עושים כאלה כמו רעידות, הם הופכים להיות כמו אה, אה, רכיבי רדיו כאלו, כן. אוקיי? ואז נוצר בעצם שדה. סביב הגוף שלנו, הבלוטה הזו יודעת לקחת לחץ מכני, מה שאנחנו עושים כשאנחנו לוחצים ודוחפים, נושמים, לוחצים ודוחפים, ואז היא לוקחת את הלחץ המכני הזה וממירה אותו ל... לאנרגיה אחרת, כן. שהיא בעצם שדה אלקטרומגנטי. מעבר לזה שהבלוטה הזו, בשלבים האלו שאנחנו נושמים בצורה מאוד מאוד חזקה, אני מלמד את זה בקורס שלי, וגם נור עושה את זה במועדון, כמה אנחנו משווקים את זה. לא, אבל זה באמת נכון, כי אם אתם עושים את התרגול הזה, בחיי היום-יום, שינוי מובטח בחיים שלכם, כי אין דרך אחרת, ברגע שאתם הגעתם למוגדרת כזאת, אין דרך חזרה. אין זה... דרך חזרה. רתח... התחלתי להגיד ש... רגע, שעה... שנייה, אבל ברגע שהבלוטה שה... הזו, מעבר לתפקידה כאנטנה, ומעבר לתפקידה של לייצר שדה אלקטרומגנטי, היא גם יודעת להפעיל כל מיני תהליכים בגוף מבחינת אה, חומרים שהם, כימיקלים, אה, שהם נוגדי אה, סרטן. נוגדי מחלות אחרות, אני לא זוכר, התקף לב, אם אני לא טועה, אני לא זוכר בדיוק את הכימיקלים, אבל מבחינה בריאותית, כולה לנשום, אז למה לא? כאילו, זה חלק מהכיף. זה עוד חינם. זה שזה כיף, באמת שזה כיף, זה לא... התחלתי להגיד שאני רואה את הבלוטה הזאת כמו מקרן, מקרן, כמו סרט. נע, שאני, הוא בסך הכול מקרין לנו סרט דרך הדבר הזה, mm -hmm. שזה בא לכדי אה, סנכרון okay. עם כל הלוחות הסולאריים, שכל הלוחות הסולאריים מסתנכרנים לזווית מסוימת, נוצרת הקרנה מהתת מודע למודע, המעבר. והידע מגיע מהתת-מודע למודע, כי בת, בתת-מודע הכל קיים, כל ההסתברויות, כל מי שאנחנו, כל מי שאנחנו רוצים להיות בעבר, בעתיד, בהווה, וזה הקרנה, פרוג'קשן פרו בעצם לעצמנו, לגבי ההנחיה הפנימית שלנו. וכאן אנחנו מתחילים להיכנס לעניין של תקשור, וברגע שהכול מסונכן בצורה אה, הרמונית בגוף, מתחילים להגיע גם מסרים. שזה דאונלואודס, מה שנקרא, ממש דע, אתם מקבלים בום, כזה כמו איזשהו... תובנות, שיתובנה, עמוקות אבל שאתם וידע. שאתם יודעים שזה אמיתי לגמרי, ממש, זה כאילו, זה וואו, גם זה זה. זה משולב זה. עם רגש, זאת נכון. אומרת, זה מגיע עם רגש של אה, פורקן אנרגטי כזה או אחר, לטוב ולרע, אה, מין אה, השלכה, מה שנקרא. של כל הרגרסיות שלנו, של החללים שלנו, הכל מגיע לכדי איחוד, ואז יש מין תחושת אופוריה כזו. הסיבה היא שברגע שאתם מגיעים למצב של מודעות כזו, החלק האנליטי במוח, שאמור כל הזמן לנתח ולראות מה קורה, מה המצב, מה זה, אז הוא בעצם מנוטרל. וברגע שאנחנו מנטרלים אותו, ואנחנו לא חוששים, אנחנו לא כל הזמן בפחד, או תמיד יש לנו משהו לעשות, או תמיד שהילדים מציקים לנו, או שעכשיו פתאום אני רעב, אתם מגיעים לרמה כזו שאתם מסיטים את כל הסיטואציה, אז החלק האנליטי הזה מנוטרל, ואז השער לתת מודע נחשף. ככה אני הגעתי לתובנות הראשונות שלי. אחת מהן הייתה, זאת אומרת, לצורך העניין שאני צריך לשחרר כל מיני אספקטים שלי, זוכרת שקיבלתי את התובנה הזאת שאני חייב, חייב לשחרר אספקטים לגבי דימוי עצמי, לגבי אבא שלי, לגבי... לגבייך. הרבה הרבה סיטואציות בזוגיות שלנו. כי בעצם נכנסתי לתוך השער הזה של התת-מודע, ונחשפו בפניי, קוראים לזה מסרים, קוראים לזה תקשור, אני קורא לזה דאונלודס, אני מסתכל על זה תמיד כמו תוכנה, שאתה בעצם מקבל מידע, שהוא אגב תואם לתדר שלך, זאת אומרת לתדר, נקרא לזה למוכנות הנפשית שלך. בדיוק, אתה לא, אתה לא יכול לקבל משהו שאתה לא מוכן לו. נכון. גם זה, זה ככה בעולם. זה אף פעם לא ייחשף לא לך, בדיוק, זה אף פעם לא ייחשף לא אליך. אתה לא יכול לחשוף אם אתה לא מוכן. אם אתה לא יכול להתמודד איתו, ואחרי שאתה תיחשף דבר כזה, אתה כאילו תיכנס לדיכאון או משהו בסגנון. כן. להבדיל, לצורך העניין, מכל מיני, נקרא לזה עזרים כימיקלים חיצוניים, כל מיני חומרים סינתטיים, כמו אקסטזי וכמו, אה, מה עוד יש? LSD. LSD וכל החומרים הסינתטיים האלה, שהם בעצם מביאים אותך למצב מאז, מכלי עזר חיצוני, שאתה לא מוכן, לא, אתה לא מוכן, נכון, נכון. אתה מוכן, לא מוכן. תמיד מוכן. אין מוכנות, זה לא אנשים, אורגני. בגלל זה אנשים נכנסים למה שנקרא טריפ. הם לא מוכנים, הם לוקחים משהו סינתטי שהוא לא טבעי, זאת אומרת, אתה נכנס לאקסטזה ממשהו חיצוני. ההתפתחות היא התפתחות רוחנית, זה האקינג בעצם, פריצה למערכת מבלי שיש מוכנות לקבל. סל המחזור לא מספיק נקי, נכון. והכנסת דאטה ומידע שאתה לא מסוגל להכיל, להכיל ואז אותו. נוצר בלבול ושאלות, ונכנסים למקום שאנחנו עבודים במטריקס. אז אם אתה עושה זה את זה... זה. לא, זה לא אצל כולם, אגב. לא, לא אצל כולם, נכון. יש אנשים שיש להם את המוכנות והם יכולים לקבל. נכון. והם נעזרים בזה. אנחנו אגב אף פעם לא עשינו, אנשים שאלו, כאן, עשיתם איוואסקה, לא עשינו לא איוואסקה, ולא D&T, ולא LST, ולא אקסטזי, ולא קוק, ולא MD, לא, לא עשינו את זה. לא עשינו. הדבר היחידי שעשינו זה וויד. וויד, זה הדבר היחיד שלקחנו אי פעם, אני לקחתי תוך כדי הסרטן כדי לשכך כאב. <אח> ודרך <אח> זה בעצם נחשפנו לוויד. גם פטריה ניסינו פעם אחת, <אח> אבל החוויה, קודם כל זה משהו שהוא טבעי, בסדר? דבר שני, התלות הזו של משהו שהוא חיצוני לך, היא, היא שגויה במהות שלה, זה הפך להיות משהו טרנדי מאוד, בואו נלך, נצא למסיבה, נעשה MD, נעשה זה. כן, <אח> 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 כן, כן ולא, כי... זה נהיה טרנדי, כי אנשים רוצים לברוח מהמציאות, ודיברנו על זה כאן, לברוח, להרגיש, להרגיש, הרגש שעזב את העולם. זימי, תגשמו, ואז תגיעו למשהו אחר. אני באמת אומר לכם. אבל אפשר לעשות את זה באופן אורגני ולבד. אפשר, אפשר, אבל, אבל אין את המהירות הזאת, אנשים מחפשים את הקיצור דרך, בשביל להגיע לנקודה הזאת שבעצם באה ללמד אתכם משהו. אגב, בטקסים שמאניים, באיי ווסקה, בכל הדברים האלה, כך הם הורידו ידע, כך הם היו, הם היו מורידים ידע, מהחוץ אל הפנים, ולא מהפנים אל החוץ, מה? כמו האינדיאנים לדוגמה. מה עם, אה, ב, באמצעות כל מיני איי ווסקה וכל מיני אוקיי. דברים אחרים טבעיים, וזה לא שזה שלילי, כאילו... אני אומר וזו דעתי, אבל זה רק הפרספקטיבה שלי, שאפשר להגיע לאקסטזה הזאת, זה חוויה אחרת, כן? אפשר להגיע לאקסטזה כשאתה רוצה מעיניים ואתה נושם. זה בחינם, אף אחד לא צריך להעביר אותך טקס, לא מדריך, לא מורה ולא בטיח. אתה יכול לשבת עם עצמך, לתרגל באופן יומיומי, שתהיה לך משמעת עצמית על עצמך, כי ברגע שאתה חווה משהו שהוא כזה חיצוני, אתה גם תלוי בקיצור בו. בקיצור דרך, א', אתה הופך להיות תלוי בו, ב', זו חוויה שאתה כל הזמן מנסה לחזור אליה, לשח דבר שלישי, אתה לא מאסטר של עצמך, אתה הופך להיות מאסטר של, של, של איזשהו פרח או איזשהו אה, אובייקט חיצוני לך, וברגע שאתה חוזר למציאות, חזרת בדיוק לאותו מצב, ההפך, אפילו התקדמת צעד אחד קדימה, כי חווית משהו, אבל אז בום, אתה חוזר חזרה למציאות, והמציאות, אם אתה לא מצליח להתמודד איתה, ואם אתה לא, נניח, חווה אותה בצורה שאתה כן צריך לחוות אותה, אז אתה בעצם... עובד על עצמך, כמו שנקרא. אין אז, נכון בגדול, אין נכון, לא נכון, נכון אין, ולא נכון. כל, כל, כל מה שאמרנו כאן, יכול להיות שאדם אחר, אחר מתאים לו זה, ולנו מתאים משהו אחר, לכל אחד מתאים משהו אחר, אוקיי? כל אחד הוא בר, ברמה רוחנית אחרת, ואין נכון ולא נכון, ולא, נכון, ולא באנו לשפוט פה אף אחד על מה שאתם לוקחים. תיקחו מה שבא לכם. אנחנו רק אומרים שניתן להגיע דרך נשימה לרבדים האלה, אנחנו הצלחנו, אז אם אנחנו הצלחנו, כל אחד יכול. ותנסו, תראו, תגידו לנו. זה יותר לנו. אותנטי, ככה אני חושב. איך אתם זה מרגישים? זה יותר אותנטי, ובנו את הגוף הזה, אנחנו עדיין לא מודעים ליכולות של הגוף הזה, בנו את הגוף הזה בשביל שתהיה לנו את היכולת להתמודד עם כל מצב שיש לנו בחיים, כולל מחלות, כולל התעלות רוחנית, כולל אבולוציה אישית וכולל תקשורת בין בני אדם, ברמה טלפתית אפילו, אוקיי? אוקיי בגלל זה אני ונור טלפתים אחד לשני, סתם, סתם, אנחנו מבינים את אחד והשני. מבינים את אחד והשני ברמה, לא ברמה ורבלית אפילו. אז... אז אם אהבתם, ואם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים להגיב ולעשות לנו גם לייק כן. ושייר. ואם עוד לא נרשמתם לערוץ, זה הזמן לעשות את זה, כדי שאנחנו נמשיך להביא לכם פה את הידע, ונמשיך להביא עוד דברים שאנחנו אוהבים להביא בערוץ הזה. אז זהו אהובים, אני מניחה שנתראה כאן מחר, שיהיה לכולכם יום מדהים, ושולחים לכם המון אור ואהבה. ביי אהובים.